בוקר טוב, שלום לכולם. אני שמחה לארח את דוקטור מיכל פרלה, חברה יקרה וקולגה. שמי יעל אלפמן כהן, אני עוסקת שנים רבות בתחום הביומימיקרי והביוסופיה, חוקרת ולומדת את חוכמת הטבע. בטבע יש הרבה מאוד חוכמה, ודרך חוכמת הטבע גם מיכל ואני נפגשנו בקורס ביומימיקרי שהיה לפני הרבה מאוד שנים, שחיבר בינינו דרך אהבת הטבע, אהבת החוכמה של הטבע, ואהבת הסביבה. מיכל באותה תקופה עבדה בחברת חשמל, בתפקיד של איכות הסביבה, ומאז דרכנו הצטלבו, גם בעולמות החומר, גם בעולמות הרוח, ואני שמחה לארח היום את מיכל, שהיא מהנדסת ובעלת דוקטורט בהנדסת סביבה, עם ניסיון של מעל 30 שנה בעולם המחקר וההנדסה. היא מלווה כבר 15 שנה אנשים באופן אישי ובקבוצות, בתהליכים של העצמה אישית. הליווי שלה מאפשר והיא עושה זאת באמצעות חיבור בין היומיומי לרוחני. היא פיתחה את גישת הנדסת הרוח, היא מביאה למרחב של המפגשים רגישות רוחנית וחיבור עמוק למימד שמעבר. יש לה מגוון כלים, גישות ושיטות אשר מאפשרים לאדם אותנטיות עם עצמו, והנגשת מידע מפרספקטיבות שאינו מודע להן. מיכל היא בעצם מנחה מוסמכת לתהליכי קונסטלציה, והנחתה עד היום עשרות קונסטלציות מאז שהוסמכה. אז הבוקר נפגשנו לשוחח עם מיכל על קונסטלציה משפחתית ומערכתית כדרך לריפוי והתפתחות. ומיכל, אני מזמינה אותך להשאיר אותנו במידע ומניסיונך. ואני אשמח להתחיל בשאלה מאוד מאוד מסקרנת. מיכל, אני מכירה אותך הרבה שנים, ובעצם את למדת והתמחית בהרבה מאוד גישות. אבל את הקונסטלציה המשפחתית בעצם זו אחת הגישות שתפסה אותך הכי הרבה, ורציתי לשאול מה משך אותך דווקא לקונסטלציה המשפחתית, כמי שבאמת נחשפה להמון גישות. למה דווקא קונסטלציה? למה שם דווקא מצאת את הלב שלך והבית שלך? אז בוקר טוב, תודה יעל על ההזמנה, תודה ליעל מילו ולמיזם 555. אני ממש נרגשת ומלאת תשוקה לדבר על קונסטלציה משפחתית, כי באמת אני רוצה שכמה שיותר אנשים יחשפו אליה. זו גישה שהיא מאוד ארצית, היא מדברת אל כולם, אנשים שבאים גם בלי רקע והתנסות מראש. ברט הלינגר אמר שבכל הזדמנות כשהוא בא לעשות תהליכים של קונסטלציה, ברט הלינגר הוא המפתח של השיטה הזאת בשנות ה-80, אז הוא אמר שלפני שישאלו אותו שאלות על קונסטלציה, הוא רוצה קודם כל שאנשים יתנסו. ובאמת כמה שאני לא אדבר עליה, על השיטה, אני מזמינה את כולכם למצוא הזדמנות ופשוט להתנסות לפחות בתהליך אחד. קונסטלציה משפחתית זה תהליך שבו באמצעות מייצגים וייצוגים לאלמנטים שונים, אנחנו בעצם יכולים לבחון ולראות במו עינינו דינמיקות נסתרות שקורות. בהקשר המשפחתי, למרות שגם יש קונסטלציה שהיא מערכתית בהקבלה, שהיא בעצם מדברת על סוגיות, לאו דווקא על היבטים משפחתיים. אבל אני אתמקד כרגע במשפחה. בעצם התהליך נשען על נקודת המוצא, שיש לנו איזשהו מצפון משותף במשפחה. ויש לנו 3 סדרי אהבה, שעליהם מושתתת כל מערכת היחסים במשפחה, ואם ההיבטים האלה לא מגיעים לאיזשהו איזון, אז יש לנו הפרות בכל מיני היבטים שקשורים לאנשים שונים. 3 ההיבטים האלה הם שייכות, כל אדם שייך למשפחה, גם הטובים, גם הרעים, גם אלה שנפטרו, כולם. הפן של סדר, זאת אומרת, מי שבא קודם הוא הראשון. אז למשל, ילד שנולד שני ולפניו הייתה הפלה, אם קוראים לו הבכור, הוא לא במקומו הנכון. והאלמנט השלישי
הוא ההיררכיה. סבים, סבתות, הורים וילדים. זה הטבע של משפחה שמתנהלת. ואם ילד לוקח תפקיד של הורה בתוך המשפחה, משהו מופר באיזון. הריפוי קורה כשהתהליך בעצם מקבל תוך כדי הקונסטלציה איזונים בתוך המערכת. ממש מעניין ומסקרן. המילה קונסטלציה יש לה קונוטציה של איזושהי מילה הנדסית. את יכולה קצת להרחיב על הקשר, מה זאת המילה הזאת קונסטלציה, האם באמת יש קשר לעולם ההנדסי, לחשיבה הנדסית מאחורי זה? אז בהחלט כן, וזה גם עוד סיבה למה כל כך אני מתלהבת לגישה הזאת, כי יש הרבה מובנות הנדסית בתוך הקונסטלציה.